אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעונה השנייה של חיי היוטיובר. אז אנחנו חברים מתחילים את הסרטון עם סוף החודש. אנחנו עוד מעט הכסף ירד לי ואז אני אראה פחות או יותר עם כמה אני עומד. אני חושב שאני אמור להיות עם פלוס יחסית טוב של כסף. עכשיו למה אני אמרתי את זה? כי אני רוצה בפרק של היום טיפה ללמוד קצת קורסים. אני רוצה ללמוד אולי אפילו שתי קורסים ואני רוצה ללמוד אותם בעצמי, כי סידי כבר למדה כמה קורסים ברצף ואני רוצה טיפה להשקיע בקורסים של עצמי. ואני חושב שבינתיים בשביל לא לבזבז זמן אני אגיד לסידני פשוט לעשות סרטונים. אז בואו נגיד שתעשה make a video ושתעשה על זה, למרות שאני לא יודע בדיוק איך הצופים יקבלו את הסרטון הזה אם להיות כנה, כי אתם רואים שההתעניינות זה low, אבל אנחנו ננסה. אני אנסה לעשות את הסרטון הזה ואם זה לא יהיה טוב אז אני פשוט אקנה סרטונים חדשים, יותר נכון סליחה לא סרטונים אלא שירים חדשים ונעשה להם סרטונים. אבל כן, בואו נעשה בינתיים continue ונגיד לה לעשות את זה, והיא תשתמש כמובן בסטיישן שלה, שאגב אני חייב להמשיך טיפה לשדרג את הסטיישן שלה. בואו נעשה אוטומטיק, נעשה next, ואני אני אתחיל איזשהו קורס. אגב בסרטון של היום גם אני אנסה ללכת לאיבנט, כי הפס של האיבנטים הוא ממש לא. אני הייתי באמצע, שכחתי שהתחלתי בכלל קורס. מסתבר שהתחלתי קורס של של צילום, קורס כאילו מקצועי של צילום, נקרא לזה ככה. אז יופי, אז אני לא צריך לבזבז איזה כסף, אז הוא בדיוק ילמד את זה רגע צ'יק צ'וק, ואז אנחנו נמשיך, נעשה רגע no thank you. זהו, היא כבר סיימה. אחרי שאני אסיים אני אלך לאכול, לשתות ולישון וכאלה, ואז אנחנו נעשה ציוץ בפיפר וכל הסושיאל מדיה, כי אני לא רוצה שיהיה לי בעיות עם זה אחר כך. עכשיו הצילום שבעצם עשיתי זה צילום לא למקצוענים, זה לכאלה בינוניים, אבל זה גם טוב, זה גם טוב. נעשה רגע סליפ. אבל בלי קשר אני רוצה לעשות עוד קורס אחד. אחרי שירד לי כאן הכסף, אז אני כנראה אעשה, אני אתחיל פשוט עוד איזשהו קורס. עכשיו, היא כבר סיימה, אז בואו נעשה רגע שוב video results. והסקור הוא, אם להיות כנה, הוא ממש טוב לעומת הסרטון, או יותר נכון, השיר עצמו שהוא בהתעניינות שהוא low. אז אני לא יודע בדיוק מה קורה עם זה. אני לא מצליח להבין את המשחק הזה בקטע של ההתעניינות והכל, כי מדי פעם סרטון, שירים שהם שירים ממש טובים עם התעניינות גבוהה והכל לא מקבלים כמו שצריך צפיות, וסרטונים שאמורים להיות פחות טובים מקבלים יותר. איך זה הגיוני? אין לי מושג. אבל כן, בואו נעשה רגע איט. הסרטון שלה עושה רנדרינג. זהו, ירד לי כל הכסף והכל, ואתם רואים שאני עם פלוס 763, שזה הרבה מאוד חברים, זה הרבה מאוד. ועכשיו אנחנו נעשה moderate comments. מעניין אותי לדעת כמה אני אמור לקבל בצפיות והכל מהסרטון שלה, אבל מוזר, אתם רואים שאנחנו ב-moderation bonus. הזוי, כאילו הייתי בטוח שאני דווקא יהיה להפך, בגלל שאני שיש לי בעיות עם איבנטים. כאילו מה זה בעיות? זה פשוט כי לא הלכתי לאיבנטים כבר הרבה זמן. מה שכן, בואו נעשה רגע סלפי ונעשה שייר סלפי. ובנוסף אנחנו נעשה ציוץ בפיפר. אני ממש ציפיתי להיות במודריישן פנלטי ולא במודריישן בונוס, אבל אני שמח שזה דווקא ככה. בוא נעשה another message. זה אבל מפתיע, כי הסרטון שלה מכניס לי מבחינת כסף ממש טוב. מבחינת רשומים, גם לא כזה רע.
לא יכול להתלונן דווקא. יש לנו כמה, 1800? בוא נראה מה הוא רוצה ממני. אוקיי, הוא רוצה שנלך למוביז, אנחנו נעשה אוקיי, כי אני חייב ללכת למוביז. או יותר נכון, אני חייב בכללי ללכת לאיבנטים. עכשיו, זה יוצא את הצבעים האלה. אני לא אתעסק עם הצבעים, זה פחות מעניין אותי. יש את הבייסיק קלר, שזה החום הזה, למרות שאני לא ממש יודע מה יש לי חום כאן, אבל בסדר. ו... כאילו, יותר נכון, הבייסיק זה לא חום, זה... ללכת כאילו קז'ואל כזה, אני לא יודע. ואני צריך צבע פינק. ואין לי משהו פינק, אין לי שום דבר ש... שיש לי כאילו ב... באזורים כאן שהוא פינק, אז אנחנו פשוט נעשה go to event. גם זה לא כזה ממש משנה לי חברים להתלבש בהתאם למה שהם רוצים. אני לא עשיתי את זה בעונה הראשונה, אני גם לא חושב שאני אעשה את זה עכשיו. זה פחות מעניין. בוא נעשה record interview אם אני כבר כאן. נעשה intro with 3D logo. אני שמח שהצלחתי לפני זה לאכול ולישון, כי עכשיו יש לי הרבה כוח לעשות גם את האינטרוויו וגם עוד ללכת אחר כך לסרט עצמו. יש לנו גם עוד להצטלם, אני צריך לעשות את זה לפני שאני נכנס. עכשיו כאן אנחנו נעשה... בוא נעשה funny comment, אין לי כזה ממש מה לעשות, הייתי יכול גם לקחת את זה אולי או משהו, אבל לא משנה. כאן אני יכול לקחת את זה. בוא אני אקח את האמושנל. מישהו ברקע צוחק כמו פסיכופת, ואני לא יודע, יש פה כמה אנשים שתקועים לי ככה. אתם רואים, יש פה איזה שתי אנשים או שלוש... כאילו זה אני עם השיער השחור, אבל יש פה עוד איזה מישהו שתקוע באמצע. בוא נעשה את זה רגע חברים, constructive criticism. למזלי הסרטון, כאילו בכללי כל הקטגוריה של האינטרוויו, זה לא לוקח הרבה מאוד דברים להשיג כאן. הוא זה קלף טוב. גם לא רק אינטרוויו, גם ולוגים. לא צריך הרבה מאוד כאן למעלה להשיג. נעשה אולי ניו קארדס או משהו? לא, לא נעשה ניו קארדס. בוא נעשה את הדבר הזה, כי זה פשוט קלף טוב. אפילו שהוא לא מתאים כזה. הוא פשוט נותן לי הרבה פוינטס. Play something funny. זה דווקא טוב, כי זה בדיוק תואם לי לכרטיס. נותן לי ים של פוינטס. יש לי מלא בסקריפט. יש לי, בעצם סיימתי גם את זה. נשאר לי רק את אלה לסגור. אני רואה שיש לי פה את המצלמה. אני יכול לעשות את המיוזיקל קוספליי, כי זה נותן לי שוב עוד אקסטרה פוינטס כאן, וכאילו בקלפים ההם, בקלף ההוא שם. אני יכול לקחת משהו... לא, אני לא אקח בכלל שום דבר ממה שהיה לי. אין לי שום דבר נורמלי לקחת. אני אקח את זה. יכול להיות שאני לא אשתמש בקלף הזה, למרות שתאורטית אני כן יכול להשתמש, כי אפילו שזה עם מינוס 2, יש לי מלא פשוט בירוק, אז אני לא דואג. כאן אני אקח... בואו נעשה דווייס, כי אני לא יכול לעשות ניו קארדס. וכאן אני אעשה... מיוזיק אוטרו. אני עושה את זה רק בגלל שאין לי בכלל פוינטס כאן. ואני אהיה חייב להוסיף עוד 2 בעריכה. בואו נעשה אוקיי. עכשיו, הפס של האיבנטים הוא גמור, זאת אומרת, תיאורטית אני יכול ללכת הביתה, אבל אני חושב שאני חייב להיכנס קודם כל לאזור שם, כי אני לא יכול עכשיו ללכת הביתה. עכשיו, אנחנו הצטלמנו קצת, זה אמור... זהו, באתי להגיד, זה אמור לעלות... אני אמור לעלות רמה כאילו, ועליתי רמה, שזה מטורף. ובואו נעשה Enter, אני אכנס לסרט, אבל אני ישר אצא, כי אני לא צריך להישאר. בואו נתיישב רגע איפשהו.
ואיך שיהיה לי פה את הפס ללכת, אז אני פשוט ישר אלך הביתה. נחכה שהוא גם יתיישב. ואנחנו ישר עושים go back to home, נעשה accept. ומעולה, אז אני רואה שגם יש לי הרבה כוח, אני לא בזבזתי הרבה כוח על האזור הזה שהייתי שם, כאילו בכל האיבנט הזה. בואו נעשה Omnidirectional, Full HD, והכל, בואו נעשה Start Editing, בואו נעשה Next, נקווה שיצא לי משהו מהסרטון הזה, למרות שיש לי הרבה מאוד כסף אז אני לא דואג. אבל אחרי זה אני ישר אלך לעשות עוד איזשהו קורס, ולפני זה אני אקנה שיר חדש ואני אגיד לסידני פשוט להמשיך להזרים סרטונים על זה. זה יצא לי משהו כזה, אני בעצם סגרתי הכל חוץ מהירוק, אני הייתי יכול לשים אולי משהו אחר במקום ולסגור, אבל זה לא כזה נורא, כי מה שאני יכול לעשות, אני פשוט יכול לעשות למשל את טייטל, אתם רואים שזה בדיוק סגר לי הכל, ויש עוד מלא פוינטס בשביל לעשות Fade to Black, לעשות את האימג' הזה, ואנחנו עומדים חברים על 44 מתוך 60 שזה באינטרוויו, ואגב שכחתי אגיד לכם שכאן מבחינת האדיטינג עצמו יצא לי כמעט מושלם חוץ מהפספוס הזה, שתיאורטית הייתי יכול לא לשים את זה ולשים משהו אחר, אבל לא נורא, אני לא אשתגע עם זה יותר מדי. בואו נעשה ישר רנדר, נעשה אקספט ונראה מה קורה. אז סקור יחסית מטורף, לא אשקר, אמנם אנחנו לא ב-2000 כמה 200 או משהו כזה בשביל לשבור C, אבל זה לא כזה חשוב לשבור כל הזמן שיאים, העיקר שהסרטון עצמו יהיה כמו שצריך. טוב, אז אחרי שעשיתי את העריכה והכל, אתם רואים שהוא קצת עייף, אז אנחנו נלך רגע לישון ולאכול. בוא נעשה no thank you, אני לא רוצה יותר ללכת לאיבנטים, לפחות כרגע, אבל אני אעשה בינתיים מודרייט קומנטס ונראה כמה אני אקבל. אני רואה שאני הולך לקבל הרבה מאוד רשומים. האם זה יכניס אותי לחצי מיליון? תאמין, זה יכול, גם אם לא הסרטון הזה, תיאורטית עוד סרטון אחד למשל של סידני יכול להכניס אותי לחצי מיליון, או שאפילו הוא סרטון שלי. אם אני ארוויח עוד 4,000 כאן, אני חושב שאני יכול, נראה לי שאני כבר עכשיו מגיע לחצי מיליון, שזה הזוי. אבל כן, אז אני ארגע לכאן, ואני רוצה רגע למכור משהו. בעצם אני רוצה למכור הכל. זה שיר אחרון, אז אני לא יכול. אבל אני בינתיים, אני אעשה גו שופינג, אני אקנה הפעם שיר אחד ואני אתן לה להתעסק עם זה בזמן שאני פשוט אמשיך ללמוד קורסים. ונראה לי שחברים, אנחנו הגענו לחצי מיליון, גם הכסף הוא יחסית ממש טוב. טוב, אז רגע, אז תנו לי שנייה לקנות את השיר ואנחנו נמשיך משם חברים. טוב, אז קניתי איזה שיר, לא הייתי כזה אומר שהוא ממש טוב. זה 4 כוכבים, אני פשוט לא ראיתי כמה התעניינות של זה היה, אבל זה לא כזה משנה. ואנחנו נעשה make a video. עכשיו, אוקיי, אז ההתעניינות דווקא היא גבוהה, הייתי בטוח שהיא קצת פחות, לא יודע למה. חשבתי שזה לא בצבע ירוק, שזה בצבע כתום, יכול להיות שפשוט ראיתי, פשוט הסתכלתי אולי על שיר אחר בזמן שקניתי את זה, אז לא משנה, בכל מקרה, בואו ניכנס לכאן, נעשה cover. זה תחת, מה זה, רגעי? אז בואו נעשה רגעי. ונעשה אקוסטיק גיטר, כי כנראה זה מה שהכי מתאים. עכשיו, היא תעשה בינתיים סרטון על זה, והיא תשתמש בסטיישן שלה, ונעשה נקסט. עכשיו, סרטון הזה מכניס לי 30,000 רשומים חברים, 31,000 וכמעט $1,000 וחצי מיליון צפיות, 32,000 רשומים. בוא נתחיל קורס חדש ונראה מה יש לי. אז על זה כבר יש לי 3 כוכבים, אני רוצה לעשות בינתיים רק 2 כוכבים, ומה שנשאר לי
זה לעשות את ה-intermediate performance ו-intermediate computer knowledge. ויש לי גם את הסאונד אדיטינג. בוא נעשה את הסאונד אדיטינג אולי. בוא נתחיל עם זה. אז זה לא ייקח לי הרבה מאוד זמן ללמוד את זה, כי זה פשוט... זה בגלל שזה שתי כוכבים, אז זה קצת יותר מהיר מאשר השלושה כוכבים. לא מאמין שהאינטרוויו הזה מכניס לי כל כך הרבה. אנחנו אשכרה... טוב, כמעט 800. אני כבר סיים לקבל צפיות. בוא נעשה אוקיי. קנים החברס. בוא נראה. אופה, נייס. 510 אלף. רשומים חברים, אני לא מאמין שסוף סוף הגענו לדבר הזה. ומה שזה אומר חברים, זה אומר שעכשיו אני יכול להצטרף לנטוורק הכי טוב שיש, ומה שזה גם אומר, שאני אוכל לקבל יותר כסף פר צפיות. שזה מטורף. רגע, יש לנו פה מישהו שנכנס כאן, מישהי, נעשה רגע זה, ומה היא רוצה ממני? אם אני אעשה אוקיי, היא רוצה את הוויולין, אין לי את זה. הייתי לוקח את זה, אבל פשוט... אין לי את הכלי הזה, אז אני לא אוכל לצלם על זה סרטון, אז אין טעם שאני אעשה את זה. טוב, זה בינתיים ברנדרינג, ו... קומפניז, איך אני מצטרף בכלל לנטוורק? אני כבר לא זוכר את האמת. כן, נראה לי שאני חייב לעשות, קודם כל, Leave Network. אז בואו נעשה Leave Network, נעשה Accept. ואנחנו ניכנס לדבר הזה. אז כפי שאתם רואים, הייתי מקודם, הייתי פה, נכון? קיבלתי בן 30 ימים. אבל רגע, אם הייתי בליינטיוב, הייתי יכול בעצם להצטרף לדברים האלה, כאילו לחברות האלה. יש את המקסימיה ויש את זה, פשוט נראה לי שהחלטתי לא לעשות את זה. פשוט חיכיתי לזה, אז בואו פשוט ניכנס לכאן, נעשה אקספט. אז הגול שלי כאן זה בעצם ללכת לשלושה איבנטים בכל חודש, שאני אהיה ביחסים טובים עם ה... עם החברה הזאת. I had finally made it into top one network. My next challenge was become the best YouTuber in the world. Hell yes. הנה, עכשיו אנחנו מקבלים 50, אנחנו מקבלים $5 פר 1,000 צפיות. ואני מקווה שכבר זה יתחיל מהסרטון הזה, כי אני לא יודע. אבל אני מקווה שכן. אם כן, זה הולך להכניס לי ים של כסף. ובסופו של דבר, הכסף הזה, אני אזרים אותו לציוד. ואז אנחנו נתקדם במהירות מטורפת. עכשיו, כאן אנחנו נעשה Resolve Warning, ואנחנו נשלם את ה-192. בואו נעשה Pay Fine, זה לא כזה ביג דיל. ובואו נעשה Moderate Comments, בשביל זה אני חייב להפסיק עם ה... להפסיק עם הקורס. מקווה שזה יחזיר לי את הכסף. כן, זה מחזיר לי את הכסף, נראה לי שזה בסדר. חושב שיהיה בסדר. בואו נעשה רגע סליפ. ואז אני גם יוכל והכל. אני לא אתחיל... רגע, אני יכול להגיד לה לעשות עוד סרטון? כן, תאורטית אני יכול, אז אני אגיד לה שהיא תמשיך לעשות על זה. ושהיא תעשה רגעי ואקוסטי גיטר, שהיא פשוט תעשה עוד סרטון על השיר הזה. אני פשוט רוצה בינתיים לנצל את הזמן הזה. ולסיים את הקורס. אז הוא בינתיים ילך רגע לאכול. ותעשה קונטיניו. אני עומד כבר על כמה? על 50 נראה לי... 50%, אז לא ייקח לי הרבה זמן לסיים את זה. ניקח ממש צ'יק צ'ק. עכשיו הסרטון שלה מכניס לי 11,000 רשומים. ואני חושב שזה יגיע כבר לאיזה $500, שזה מטורף. אני בחצי חודש, חברים, ויש לי כבר 1,500. עכשיו, זה ייכנס לי לפה, יהיה לי כמה? 1,900 ומשהו? 2,000 אפילו? בוא נראה, נראה לי כבר 2,000 אמור להיות לי. כן, 2,020. מטורף. ונעשה עוד הפעם show video results. נעשה פאבליש וידאו.
עכשיו זה עוד ימשיך להביא לי כסף, ואני יכול בינתיים להשקיע בללמוד קורסים. אני מתפתה אפילו ללמוד עוד קורס אחד, אם להיות כנה, אבל אני לא יודע אם כזה שווה לי כרגע. אני חושב שאני לא אעשה עוד קורס אחד, אני אעשה אותו, אני אעשה אותו כאילו בפרק הבא כבר. מה שאני כן אעשה, אני חושב שאני אלך לשדרג ציוד. קודם כל אני אעשה כאילו מודירת קומץ והכל, אבל אני רוצה רגע לשדרג איזה משהו לסידני. אני רוצה לשדרג לה, לא יודע, אני מקווה שאני אוכל לקנות לה משהו ממש חשוב. בוא נעשה רגע גו שופינג ונראה מה מוצא לי בכלל. איזה אדיטינג סופטוור אני כרגע לא יכול. אני אקנה לה מיקרופון. ואני אקנה לה מצלמה או ש... בעצם חברים, אתם יודעים מה? קניתי לה את המיקרופון, נראה לי שזה בינתיים יספיק. אני אגיד לכם למה. כי נזכרתי שרציתי לקנות לעצמי, למחשב שלי כאילו, לקנות את המחשב עצמו, הקייס. והוא עולה ים של כסף. אני רק לא זוכר כמה הוא עולה לי, ואני רוצה רגע לבדוק את זה. Hello, Post Malone, I'm one of your biggest fans. I don't want to look like a stalker, but I will give you $30 for one. נתן לי $30. בוא נעשה give item. אוקיי, איבדנו רשומים חברים. ירדתי. אני לא יודע איזה, טוב לא משנה, זה לא כזה משנה. איזשהו בגד מה... זה שלי כאילו הלך קפוט. אני חשבתי שאם אני אעשה את זה, אז זה ייתן לי יותר רשומים, אבל טעיתי בזה. בוא נראה מה קורה לנו כאן. בוא נעשה no thank you. לא רוצה כרגע מוביז. בוא נעשה go shopping. עכשיו זה שאיבדתי קצת רשומים זה לא כזה ביג דיל. אני אחזור בחזרה לחצי מיליון, זה לא בעיה. עכשיו, הקייס שאני רוצה לקנות הוא עולה 1,360. אם אני אקנה אותו עכשיו, אני אהיה במינוס. זאת אומרת, יהיה לי $500, פחות או יותר. לא, זה קצת מסוכן לי כרגע. זה קצת מסוכן. אני רוצה רגע שהכסף מפה ייכנס לי. אבל אני בלי קשר אקנה רגע שיר חדש. אז קניתי שיר חדש, אני אחכה שזה יגיע. בינתיים אני אלך לישון, לאכול, לעשות ציוץ בפיפר, אולי איזשהו ככה סלפי. ואז אני אלך לעשות סרטון. אנחנו כמובן כבר נעשה את זה בתחילת הפרק הבא, אבל... אני אצלם פשוט סרטון כי אני רואה שאנחנו סוג של מתקרבים לסוף החודש, אז אני רוצה שיהיה לי ממש הרבה כסף, למרות שאני כבר... תיאורטית, יש לי מספיק בשביל לגמור את החודש, אבל בשביל לקנות את הקייס אני צריך הרבה מאוד כסף בשביל זה. עכשיו, סידני, אני לא יודע איפה היא נמצאת, אני רוצה לדבר... היא פה בעצם. היא רוקדת לי כאן. בוא נדבר איתה על קורסים וכאלה. הסיבה שאני רוצה לדבר איתה כי... אתם רואים שה... הפס הירוק הזה כאן קצת ירד, אז היא קצת פחות שמחה לעשות סרטונים. אז אני רוצה טיפה לדבר איתה עוד יותר. דבר איתה כמה פעמים. הנה, זה כבר על 100%, יופי, מעולה. עכשיו אני אגיד לה שפשוט תעשה עוד סרטון שהיא תמשיך לעשות על השיר הזה. זה נראה לי דווקא מצליח לה כזה. רגע, ואקוסטי גיטר, נעשה קונטיניו. והיא תשתמש בסטיישן 2, רק פה במיקרופון בעצם זה מסודר כמו שצריך, זה עם המיקרופון החדש שקניתי לה, מקווה שזה יתרום לסרטון שלה, כאילו שזה שהצופים יותר יאהבו את זה. עכשיו מה שאני אעשה, אני אעשה ציוץ בפיפר, אני אעשה סלפי ואנחנו נפסיק כאן להיום. נעשה רגע another message. ובפרק הבא אני כבר אתחיל לצלם.
רגע, בוא נעשה פאבליש. בפרק הבא אני אשר יתחיל לצלם סרטון ונראה כמה זה יכניס לי והכל. אני חושב שזה אמור כבר להתחיל להכניס לי הרבה מאוד צפיות והכל. אז זהו חברים, אנחנו נסיים כאן היום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.